שלום לכם ערוץ 20, מי שעל עם, אנחנו עם העם ולא עם הסוקרים ולא עם הפרשנים של העם, כי העם יודע והעם עונה, צריך להקשיב לו. והפעם, האם צריך לחסן ילדים נגד קורונה, בין 12 ל-15, האם זה נכון? מה העם חושב? צריך לחסן אותם? לא צריך לחסן אותם? בוא נשאל את העם, העם יודע. משאל העם, מתחילים? אנחנו כאן בירושלים, ואנחנו מתחילים עם משאל העם לגבי חיסון הילדים. אנחנו כאן עם יעקב, מה שלומך יעקב? ברוך השם, הכל טוב. שאלה פשוטה יעקב, האם צריך לחסן ילדים נגד קורונה? לא, בשום אופן. למה לא, למה לא? למה שלפני איזה שבועיים ילד אחד קיבל את ה... לפני חודש קיבל את הזריקת קורונה. כן. באמת. טוב, זה משהו מאוד נדיר אבל. תשמע, לא, לא לוקחים סיכון, תשמע. תקשיב רגע. אתה יכול לקחת הסיכון על זה? לא, לא, אני לא יודע. 10 ירשונים עשו את הזריקת הקורונה, והם חס ושלם, 10 מתוך 5 ימותו, אתה תשלם את זה? אני לא, אני שואל שאלה אחרת, האם הם לא מדביקים ואז אתה בעצם חוסך את ההדבקה? הם עושים כל מיני סיבות כדי לחסן סתם, אין סיכוי. לא לחסן אותם? לא, בשום אופן לא. טוב, אני מעביר את זה הלאה. תודה רבה. תודה רבה לך, כל הכבוד. אדוני, חיכיתי לך, מה שלומך, מה שלומך בישראל? יוסי. יוסי, שאלה קטנה וחשובה. חכה, חכה רגע. יוסי, שאלה שאני שואל את עצמי וגם אותך, האם צריך לחסן ילדים נגד קורונה? לא. חד משמעית, לא. מה זה, משרד הבריאות אומר שכן? אני, לידיעתי, החומרים של החיסון, גם שאני קיבלתי ואני אחרי חיסון, לא נבדקו כמו שצריך. וואלה, לא מוכן לקחת. למה התחסנת? כי הייתי צריך בגלל העבודה, הייתי עצלן מדי לעשות בדיקות כל יומיים שלושה. אם היית יכול לא להתחסן, לא היית מתחסן? לא, הייתי מתחסן, לא. תסביר למה לא. וואלה, כי אני, המחלה כמחלה היא לא, לא, לדעתי, וואלה, לא כזאת קשה. אפשר לשרוד אותה גם בלי החיסון. האוכלוסיות בסיכון שהסתכנו כמובן, וילדים, הסיכון הוא גדול מדי. אף אחד באמת לא יודע מה יש בחיסון לאורך זמן, לא נבדק כמו שצריך. הילדים שלי לא יחוסנו. ממש לא. לא. למרות שבנט אמר שמי שלא מתחסן עכשיו הוא פושע. אני פשע. אני פושע. פושע קטן. פושע קטן, כן. תושקק. אני אעביר את זה הלאה. בסדר. טוב, זגי, תודה רבה. תודה רבה. אדוני, תעצור, תעצור. מה שמך? רון. רון, אני שמח לפגוש אותך, רון. אתה ממש שמח לי. אני לא יודע כמה אני שמח. רון, מה אתה עושה פה בשוק? אני באתי לאכול חומוס. אז חכה, אל תאכל עוד. חכה שנייה מהחומוס. שאלה חשובה. האם אתה חושב שצריך לחסן ילדים נגד קורונה? אני חושב שהמומחים בתחום הבריאות צריכים להגיד את דעתם. אמרו שכן. אני חושב שזה תלוי בכמה המגמה הזאת של התחלואה עכשיו תעלה, אם נראה שצריכים. היא אומרים שהיא עולה. אז אני מאמין שכן. אז תחסן אותם, אתה אומר? נראה לי שכן, אבל אני, זו דעתי הצנועה. זה קצת, אתם בכל זאת ילדים, זה לא כמו, זה יותר סיכון. זה נכון. באמת, אני לא מומחה לדברים האלה, בגלל זה אני לא... אם היה לך ילדים, אתה תחסן אותה? לא לך עכשיו תינו ילד קטן, אתה תחסן אותו או לא מחסן אותו? אני חושב שכן, כן. אוקיי, אני אעביר את זה הלאה. תודה רבה לך. תודה רבה לך. אדוני, מה שמך? מה שמך, עודד? ברוך השם, דניאל. דניאל הצדיק, תקשיב. שאלה פשוטה, תגיד את האמת אבל. האם אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? אני אגיד לך את האמת, לא מספיק בדקתי על החיסונים ולדעת, אבל סתם, בגלל שאמרו הרבנים, אני הולך איתם עד הסוף, כאילו. אמרו שכן, לא, אמרו למבוגרים הרבנים, לא אמרו על הילדים עדיין, לא שמעתי. אני לא יודע, באמת שאני לא יודע. יש לך ילד, אתה מחסן את הילד שלך? יש לי ילדה, ו... היא בת 3.5 ולא דיברו איתי על חיסונים לגיל הזה. אם הייתה בת 12, הם מדברים איתך. 12 מחסנים כבר. מה אתה אומר? איפה מחסנים? התחילו כבר בעולם לחסן? בארץ בגיל 12 מחסנים. אבל התחילו במקום אחר בעולם לעשות חסנים? לא רק בארץ בינתיים. תשמע, מפחיד. מפחיד, אז אתה לא מחסן, מה אתה אומר, כן או לא? אני קטונתי, אבל אני לא... קטונת ותגיד כן או לא. לא הייתי מחסן. אני מעביר את זה הלאה. לא הייתי מחסן. טוב, לא, אוקיי. או, מה? או, אני בא לשבת, מה שלך? קשת, נעים מאוד. מה שלך זה? קשת. Keshet, you speak English? I do. You speak Hebrew? Yes, I do. You think we need to... אתה רוצה עברית? גם עברית עכשיו. אתה חושב שצריך לחסן את הילדים נגד קורונה? מה? אתה חושב שצריך לחסן ילדים נגד קורונה? אחד משנית, כן. אני חושב שכדאי שנסיים עם המגפה הזו. למרות שיש בזה הרבה חילוקי דעות, למרות שזה מאוד בעייתי, אבל המדינה צריכה להשתקם, ולאנשים עם עסקים קטנים, ברגע שילדים נכנסים לגנים וכאלה, מדביקים את ההורים, מדביקים את המורים, זה בעיה, ואנחנו חייבים לסיים עם זה. אז חייבים לחסן אותם. חד משמעית. אז אני מעביר את זה הלאה. נשמח. Thank you very much. Thank you. כל הכבוד. מה שמך? היי, אושרית.
שרית, את בעד לחסן ילדים נגד קורונה? ברור, מחר יש לי חיסון לילד שלי, הוא בן 13 וחודשיים, ומחר עם חשש... למה חשש? בגלל דלקת שריר הלב, שזה עדיין לא סגור כן או לא, אבל מה אני... למה את מחסנת אותו? כי אני מפחדת שהוא ידבק, ידביק, כל זאת, אני בת 50, אני מפחדת. שריר הלב לא מפחיד אותך? מפחיד, אבל זה אחד לא אומרים, אז אני לא יודעת. אני מפחדת. אבל ילדים שחולים בקורונה לא מקבלים את זה בצורה קשה. בסדר, אבל עדיין, הם המדביקים העיקריים עכשיו, לא? ואנחנו רוצים... אומרים. אנחנו רוצים שהמדינה תהיה מחוסנת כולה, שלא נהיה בסגרים וכאלה, שנמשיך לחיות את החיים. אומרת בקיצור, לחסן. לחסן עם חשש גדול. כן. את ישראל, ואלוהים אמר ביום בהיר יהי אור. אז מה אני אגיד כדי להיות גיבור? עודד אמר להרים ידיים! עודד אמר לשים ידיים על הראש! עודד אמר למחוא כפיים! למחוא כפיים! עודד אמר לספור עד שלוש! עודד אמר לקפוץ קדימה! לקפוץ קדימה! עודד אמר להתקרב קרוב קרוב! עודד אמר לצרוח איזה עולם! עודד אמר עכשיו לדהור, לדהור! אוקיי, תחליש, תחליש! עודד אמר למחוא כפיים! מה שמך, אדוני? אוריה. אוריה, גם הבן שלי גם אוריה. תגיד, אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? בוודאי, נראה לי שהגיע הזמן שכולנו נתחסן, כדי שעוד נחזור לפעם שנייה לכל הסגר וכל מה שהיה. ילדים קטנים, זה לא קצת מסוכן להם לדעתך? אם בדקו את זה ואמרו שזה לא מסוכן לילדים, נראה לי ש... זה לא מסוכן לילדים, וצריך להקשיב לרשויות. ילדים שמקבלים את זה בכלל לא מרגישים כלום, אין להם תסמונות, אפילו שום סימנים, אז למה צריך לחסן אותם? כי גם ילדים יכולים לעורר הדבקה בקרב האוכלוסייה, ואנחנו רוצים להגיע למצב שאין לנו קורונה במדינה, שנוכל לחזור לחיים שלנו ולהתקדם מעבר למגפה הזאת. טוב, אני אעביר את זה הלאה. החבר שלך יכול לדבר איתי גם? מתן! מתן! בוא לפה! מתן הצדיק, מה שלומך? ברוך השם. מה אתה עושה פה? אני ברמן. איזה כיף להיות ברמן. כן. מתן, האם אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? זה תלוי. תסביר. הם רגישים, לא רגישים. לרוב, באופן גורף. באופן גורף, כן. אין בעיה. אין בעיה. לא לדאוג. לא. למרות שהם לא מקבלים איזה משהו, עוברים את זה קל. כן, עדיף להם. שיהיה להם יותר חופשיות, ללכת, לבוא. לשתות בירה פה בבא. כן. טוב, אני אעביר את זה הלאה. יאללה. על הכיפק, איזה יופי. איזה יופי, איזה שמחה. מה שלומך, יקירי? איזה. שרתם יפה. האם אתה, מה שמך? מפורסם, עודד. מה שמך? לירון. לירון, אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? לא, לא בעד. למה אתה לא בעד? כי אני לא מאמין בזה שזה, שכן צריך לחסן את הילדים. יש לנו את ה... אני לא ראיתי קהל יותר צעיר שנדבק ויותר התחלואה שאני ראיתי לפי מה שעד עכשיו זה יותר בקהל המבוגר יותר. יותר בקהל שטס... כמו שהילדים הם מעבירים, הם יכולים להדביק, אם לא תחסן אותם, ידביקו את המבוגרים. נכון, אבל לשים חיסונים שהם עוד לא כמה שנים כבר באוויר, אני לא הייתי שם אותם אישית לילד שלי, וכאילו... גם לא לכלל ישראל, לילדים של כלל ישראל. ככה אני חושב, אני יכול להיות שאני טועה, אני לא... בקיצור, אתה אומר שלא. לא, לפי דעתי לא. טוב, אני מעביר את זה הלאה. תעביר לנו הלאה. אדוני, סליחה, שנייה אחת. שנייה אחת. מה שמך? שלומי. שלומי, שאלה קטנה. כן. האם אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? אני חושב שכן. מדוע? למה לא? כי אני אגיד לך למה, כי בכל זאת הם קטנים, והם לא עוברים ככה קורונה קשה, ברגע שיש להם קורונה הם עוברים את זה בקלות. זמני, כל וריאנט יכול לשנות את המצב. לא לקחת סיכון לחסן את כולם. לגמרי, כולם. מה עם ילדים בני 7, 8, 9, 4? גם, כולם. כולם, תינוקות גם. כולם, כולם. בוא נה, בעלך קיבל קריזה. אתה מחסן את הילדים שלך לתינוקות? אני אחסן. באמת? תשאל את אשתך אם היא מסכימה. בסדר, זה בסוף היא קובעת. מסכימה? אני צריכה. עוד לא. עוד לא. תודה רבה לכם, וכל הכבוד תיסעו, אני מעביר את זה הלאה. תודה. אדוני, מה שמך?
מה קורה? תסגיר לי איך קוראים לך, עודד מנשה, נכון? בדיוק, תגיד לי, מה שלך אהובי? תגיד לי, יש לי שאלה קטנה עליך, מה שמך? שחר. שחר, אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? בני 12 עד 15? וואלה, האמת שפחות. למה לא? זהו, צריך לחיות את החיים, עזוב אותך לדחוף לעצמך דברים עכשיו לגור. שמע, אומרים שזה בסדר, אין מה לדאוג. זהו, אח שלי, אני ממהר. יאללה. אתה איש טוב. שאלה קטנה, מה שמך אדוני? שמואל. שמואל, אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? כן. זה לא מסוכן? לא, מה מסוכן? הם לא עוברים את זה קשה, את הקורונה. הם ילדים קטנים, אין להם בכלל תסמינים. כל דבר, יכולים להדביק אותך. בגלל זה לחסן? כי הם מדביקים. נכון. שני גנים של ילדים מגיל 3 עד 6 נדבקו ונסגרו בגלל הקורונה. זה חסן את כולם. גם תינוקות בעצם. לא, עוד לא, עוד לא. מגיל 12 ומעלה. הכל בצורה מדעית, מבוקרת, בצורה מסודרת, לא... עכשיו זה מדעי מסודר מבוקר? כנראה שכן, תראה. ניסיוני עדיין? אני מוכן להיות ניסיוני בכל דבר, גם בדבר הבא שייצא. אתה איש נחמד. לגמרי. אני אעביר את זה הלאה. בהחלט, כן. תודה רבה לך, כל הכבוד. תודה. תודה רבה. תיסעו שלומך. שלום אדוני, אני מחבר של עדן. מה שלומך אדוני? ברוך השם, הכל בסדר. מה שמך? מאיר. מאיר, אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? כן. למה? הם קטנים. אז מה הם קטנים? הם לא מסיעים את הנגיף. אני אגיד לך שהם לא עוברים את זה בלב הכי קשה. אין להם סממנים. אין להם תסמינים של כלום. חבל סתם לרסן אותם שהם לא עוברים כלום. זה מה שאתה חושב. אני יודע. יש מדעים שחושבים אחר. ראית פעם בילד שקיבל את הקורונה בצורה חזקה? לא, אף פעם לא ראיתי. למה נחסן אותם? יש דעות לכאן ולכאן. מה יש? דעות לכאן ולכאן. אתה בדעה שכן. הצלחה הלכה. תודה, אני אעביר את זה הלאה. סרט. שלום, שלום. אדוני, מה שמך? מה עניינים? אני אריאל. אריה, אריה? יש לי יום הולדת, אריאל. מה זה? כמה? בן 19. היום יום הולדת, היום יום... 19 זה גיל יפה. עוד שנה אתה בן 20. תגיד, אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? כן, למה לא? כן? כן, כן. לא מסוכן? לא. אבל הם לא עוברים איזה משהו, את הקורונה הם עוברים בצורה מאוד קלה, למה לחסן אותם? אני חושב שכמו שמחסנים את כלל האוכלוסייה, ככה זה גם צריך לחסן אותם. אנשים מבוגרים יכולים ממש לקבל את זה קשה. ילדים לא מקבלים את זה קשה. נכון, בדיוק. חבל החיסון. אבל הם יכולים להדביק, אחרים. בגלל ההדבקה. נו, ברור, מה... ברור. אז אתה בא לחסן. כן. טוב, אני אעביר את זה הלאה. תעביר, בכיף, באהבה. אדוני, מה שמך? דביר אבירם. דביר, שאלה קטנה. אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? כן, אבל אני גר בחוץ לארץ. לא, בסדר, אבל באופן הכללי, אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? את כולם. למה? למנוע את פשטות המחלה. תשמע, ילדים קטנים לא עוברים את זה קשה, אז למה לחסן אותם? ליתר ביטחון, למד לא להעביר אותם לאנשים מבוגרים. הם מחוסנים מבוגרים כבר. עדיין יכולים עדיין לקבל את המחלה, גם אם בשלב כזה או אחר של החיים. זאת אומרת, לחסן את כולם. גם ילד בן 7, 5. כל ילד. איך שהוא נולד? אתה מתקיל אותי. תינוק קטן, אמו, בא לי, שתן לקורונה. תן לו יכול להדביק, הוא יכול להדביק. תן לו, נכון, כי הסכנים והסבים והסבתות מנשקים את התינוק. אני אומר, איך שהוא יוצא מרחם אמו, טרח זריקה של קורונה. כמו שעשו לחיסוני פוליו בזמנו, כשאתה היית צעיר גם כן. איך שנולדנו, בגילנו, חיסנו את כולם גם על דברים מסוג כזה. למה שלא יחסנו עכשיו את זה? אז אני אעביר את זה הלאה, שיחסנו גם לתינוקות, שלא יהיה... את כולם. אני מודה לך ואני מעביר את זה הלאה. תודה. תודה רבה. חבר'ה, אני חייב להעביר פרסמות. רגע, שנייה. רגע, אתה יכול להעביר לפרסמות? תגיד פרסמות. פרסמות. יפה, הוא עביר לפרסמות. פרסמות, בסדר, פרסמות. כבר חוזרים להמשך שאלות, אתה יכול לשום מקום. כבר חוזרים. אתם איתנו ערוץ 20 משאלה, אנחנו עם העם ולא עם הפרשנים שלהם ולא עם הסוקרים שלהם. והעם יודע והעם מדבר. והפעם החיסונים לילדים, האם צריך לחסן ילדים נגד קורונה? בכל זאת, ילדים קטנים עוברים את זה בצורה קלה יותר. בוא נראה מה העם חושב, מה שמך אדוני? אור. אור הצדיק, מה אתה אומר, לחסן ילדים נגד קורונה? בוודאי, ברור. אבל אומרים שאין להם תסמינים קשים, אז למה לחסן אותם? כי אנחנו רוצים לצאת לחיים בחזרה, האם עכשיו כולם יהיו חולים? אנחנו נתקיים באותו מצב שהם חולים, הם בקושי חולים. אין בקושי חולים, כולם נדבקים, אנחנו יכולים להיכנס עוד פעם לאותו מצב. תשמע, הבן שלו היה חולה בקורונה, אז כן. לא היה סריקות, עוד לא היה חיסונים. לא ידענו שהוא חולה בכלל, ורוב שלא הרגשנו שהוא חולה. לא היה לו שום, חוץ משצמח לו את חדשכון על האף, לא היה כלום. אנחנו אכפת לנו מכולם. אנחנו לא רוצים לפגוע באף אחד. אנחנו יכולים להדביק מבוגרים. אי אפשר ככה. אז בואו נחסן ילדים בני 7. מה צריך? נחסן ילדים בני 7. לא, לא בני 7. למה לא? הכל תלוי. הכל תלוי.
אתה יודע שמחרד אותי לא לגמרי, זה ניסיוני עדיין. למה? זה עבר אישור של ה-FDA, לא? אתה בטוח? כן, נראה לי. נראה לי שלא. וואלה? אולי כן. אני סומך על משרד הבריאות, אח שלי. נכון, זה צריך לסמוך. אם אומרים שבסדר, זה בסדר, אין מה לדאוג. כן, ברור. אז הם אמרו שבסדר לחסן, לא לדאוג. לגמרי. יאללה, נראה, אתה מעביר את זה הלאה. אין מה. אדוני, מה שלומך? שלומי מעולה. שמך? שמי ניר. ניר, האם אתה בעד לחסן ילדים קטנים נגד קורונה? ברור. כן, לא מפריע אותך? לא, לגמרי לא. ילד, אתה יודע, בכל זאת. ילד. המערכת החיסונית שלו לא בטוח שהיא מספיקה, מספיק חזקה בשביל להתמודד עם הווירוס. אוי ואבוי, עם ילד לא? ולדעתי, אם זו הדרך, ואנחנו רואים שיש איזו מגמה מסוימת שבה הילדים לא מצליחים להתמודד. היית פעם ילד שהגיע לאשפוז קשה? מעטים מאוד. נכון, מעטים מאוד. למה צריך לעשות אותם? כי אנחנו לא לוקחים סיכונים, לא על החיים. אולי זה סיכון, שהחיסון יעשה להם איזה משהו רע, זה גם סיכון. זה היה סיכון שחשבנו עליו בהתחלה, אבל בגלל זה יש אנשים יותר חכמים ממני. שיושבים שם ויודעים את המרכיבים של כל ה... של החיסונים. לחסן אז לחסן. כן. אתה סומך עליהם. אני לגמרי סומך על אנשים שהמציאו את זה, כנראה שהם יודעים יותר טוב ממני. והם עשו את זה מטעמי כסף ופרנסה ופצ'ה מצ'ה? אני מאמין שאנשים שמגיעים למקומות האלה יש להם כסף ו... אז הם לא עושים את זה של כסף, למען המצווה. לא, גם בשביל כסף, זה בטוח. אוקיי. כן. סומך עליהם או לא סומך עליהם? סומך. אני מעביר את זה הלאה. תעביר הלאה. שמך? עמי. מה? עמי. עמי, שאלה קטנה, האם אתה בעד לחסן ילדים קטנים נגד קורונה? בעד. למה? תסביר ותנמק. אני לא רואה באיזה משהו מסוכן וזה מציל חיים. הילדים בדרך כלל עוברים את זה בצורה קלה, לא? כן, גם. למה צריך לחסן אותם? החיסונים הולכים והמוטציות האלה הולכות ומחמירות ואף אחד לא יודע לאן זה הולך להגיע ועדיף שיהיו מחוסנים. אתה בעד לחסן את כולם? כן. זאת אומרת, יש לך ילדים? כן. חיסנת אותם? כולם מחוסנים. טוב, אני מעביר את זה הלאה. תודה רבה, כל הכבוד. יפה. חיכיתי לך, חיכיתי לך, מה שלומך? ברוך השם. מה שמך? יובל יעזתי. יובל! כן. יובל, סיום יפה. יובל, אתה בעד לחסן ילדים קטנים נגד קורונה? כן. למה? הוכח עכשיו שכל הילדים האלה שבאו מחול עם ההורים והבית ספר, ראינו מה קורה, והנה אנחנו עכשיו כנראה מקווים שלא, נכנס לא פעם גל. הם לא קורה כלום, הם לא עוברים את זה קשה. הם לא עוברים את זה קשה, אבל הם מעבירים את זה לנו, ואז אנחנו אוכלים אותם. אתה מחוסן, מה אתה דואג? וגם המתחסנים, גם המחוסנים, קורה שנדבקים, ורואים את זה שנדבקים. אתה אומר לחסן את כולם? כן, אמנם לא חיסנתי את הקטנים שלי. למה? למה? למה הילדים שנפחדים מזריקות? אפה! נאה דורש, נראה דורש, נאה מקיים. אני אקיים, ודאי, אבל יש לי ילד בעייתי. אין לך הרבה זמן, יש לך עוד כמה ימים, כי זה פג תוקף עוד מעט. אז אנחנו נשתדל לעשות את זה בקרוב מאוד, ועל זה נאמר, עודד אמר להרים ידיים, פה לא להרים ידיים. עודד אמר לא להרים ידיים. לא להרים ידיים, אז לא להרים, אנחנו נעבור את זה. אני מעביר את זה הלאה. תעביר, ודאי. מה שלומך גברתי, מה שלומך? טוב מאוד. מה שלומך בישראל? אשכנזי דינה. קצת? אשכנזי דידה. אשכנזי דידה? כן. את בעד לחסן ילדים נגד קורונה? מה? את בעד לחסן ילדים נגד קורונה? בטח, בודך. למה? שזה כדאי. אבל הם לא עוברים את זה קשה. לא. אז למה צריך לחסן אותם? שזה בריא, שזה דוד, שהם יהיו מחוסנים. זה כמו ויטמינים. כן. אני אעביר את זה הלאה. יופי. יופי. מה שמך יקרי? טוב, תודה, מה שלומך עודד? מה שמך? אושרי. אושרי, צריך לחסן ילדים נגד קורונה? חייבים לחסן את הילדים, כי אם לא אנחנו נחזור אחורה לגל... ילדים לא עוברים את זה קשה. עוד פעם יהיה סגר. לא הבנתי את השאלה, סליחה. ילדים לא, אין להם... הייתי ילד עם קורונה, אין לו כמעט תסמינים, הוא לא עובר את זה, למה צריך לחסן אותו? אולי לילד אין תסמינים, אבל אם מדביק את האבא, את האמא, את הסבתא, את הסבא, שלהם יש תסמינים קשים. אז חס וחלילה שזה לא יגרם באיזה... חסן אותם בשביל המבוגרים. כן, בשביל עם ישראל, כן. שאני אמשיך לחיות כמו שאנחנו חיים עכשיו. אתה, יש לך ילדים? יש לי ילדים. חסנת אותם? יש לי ילדה בת 14 ששלשום התחסנה, ילד בן 10 ו-3, אלה כבר... בוא נחסן גם אותם, מה יכול להיות? אם צריך, כן. צדיק אתה. מה אתה אומר, מה שמך? אני גם, מסכים, זיקו. זיקו לחסן את כולם? וואלה, את כולם. לפחד. לא לפחד. אין, זה לא מפחיד, זה לא כמו שעושים בחדשות, זה לא מפחיד, אני כבר אחרי שתי חוסונים. אתה מרגיש? אחלה. חזק. עביר את זה הלאה. כל הכבוד, יפה.
יפה, אדוני, מה שלומך, יקירי? שלום לך, שלום, שלום, מה שלום. מה שלומך בישראל? רפי, קיוויתי. רפי הצדיק, קיוויתי שיהיה טוב. כן, תמות, קיוויתי לישועתך השם. אמן. רפי, אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? בוודאי, הבת שלי התחסנה בחיסון ראשון, היא בת 12, כרגע חגגה את הבת מצווה. אני חושב שזה נכון, אני חושב שאנחנו צריכים קודם לכל לשמור על החיים שלנו, ואחרי זה השם ישמור עלינו. יכול להיות שהחיסון גם יכול לעשות הפוך, ולא לשמור על החיים שלך. תראה, אנחנו צריכים לקחת את הסיכון, ישנם סטטיסטיקות, ישנם מאמרים שמראים באופן חד משמעי שהחיסון הזה הוא חיסון שלא מזיק. יש מעט מאוד מקרים יחסית סטטיסטיקות. גם הקורונה לא מזיקה להם, היה להם קורונה וראיתי ילדים שלא הרגישו בכלל שהיה להם קורונה. יש ויש, ולכן אנחנו צריכים אבל לשמור גם על המבוגרים, על ידי זה שאנחנו שומרים על הילדים הצעירים. זאת אומרת, גם עם הילדים הצעירים יש להם תסמינים שהם מופחתים והם לא חווים את זה. לא רציניים. כל כך קשה, בדיוק. אז עדיין הם יכולים לשמור בזה שהם לא נדבקים, הם לא ידביקו אחרים ויכולים לשמור על המבוגרים. אתם רוצים לחסן כל אחד שאפשר, אפילו תינוקות אם צריך. אני לא חושב שתינוקות, אלא אם כן מחקרים יורו שכן. כרגע המחקרים מורים על 12 עד 16, אז לחסן. אנחנו נמתין. אני מעביר את זה הלאה. תודה, שיהיה בהצלחה. רפי קיוויתי, כל הכבוד. ערוץ 20 מבחינתי הוא מספר 1. גם אני אעביר את זה הלאה. מה שלך? הראל. אני מהקריות לפחות. מה שמך? מה שמך? עוזי. עוזי, שאלה קטנה, אני יכול לשאול אותך? כן. אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? מה לעשות? לחסן ילדים נגד קורונה. כן. למה? זה עוזר לבריאות. לא, לא צריכים, כי ככה הם שהם חולים לא מרגישים כלום. מרגישים, עובדה שהילדים מדביקים, זה לא יעזור שום דבר. צריכים להתחסן. אבל הם לא חולים. לא משנה, מדביקים הם גם חולים. אתה אומר לחסן? לחסן. ציימת אותי? תודה רבה. אני אעביר את זה הלאה. תודה רבה. אדוני, מה שמך? הראל. הראל הצדיק, אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? לא. למה לא? לא יודע, אני לא יודע אם בעד או נגד. אני לא חושב שזה מסוכן לחסן ילדים נגד קורונה, זה לא טוב? אני לא יודע אם זה טוב או לא, אין לי מושג, אין לי את הנתונים, אבל... אתה לא מחסן, את הילדים שלך לא תחסן. שיהיה לי ילדים, אני אדון באותו זמן, אבל... אתה לא רוצה לחסן. כרגע לא. אבל תסביר, תגיד לי למה לא. אני לא יודע, יש לי פייק רציני על החיסונים בכללית. פחד כזה, פחד פחד כזה, לא יודע, בכלל שמכניסים לי דבר שהוא לתוך אתה יודע, התאים הקטנים שאין לי מושג מה עושים שם ומו ממה, אז אני פחות, אתה מבין? אז אתה אומר לא לחסן בינתיים. כן. טוב, אני אעביר את זה הלאה. אין בעיה, אני חייב להודות לך, אבל על זה, תדע לך, בזמן שחזרת בתשובה הבאת לי השראה ענקית. תודה רבה. באותו זמן, אתה ועוד איזה אחת, אני לא זוכר מי, הייתה עוד איזה אישה. שושנה, שושנה. כנראה שושנה או מי, שאני זוכר, הייתי עוקב אחריך המון, והייתי רואה את כל הסרטונים שלך, ותודה רבה. תודה רבה, כל הכבוד. שלוחה, אדוני. טוב, תודה. שמך בישראל, תזכיר לי? חיים. חיים, אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? כן. למה? כדי למנוע התפשטות כמו שהייתה. אבל זה לא, הם שהם חולים, בכלל לא מרגישים כלום, והחיסון זה יכול להיות יותר מסוכן מהמחלה. לך תדע מה יקרה. טוב, מה שאתה אומר, אני אעביר את זה הלאה. תעביר, אוקיי. מה שאתה אומר? או, לך חיכיתי. אני אוהב אותו. מה שמך? שמך. שלום. שלום? שלום. שלום, אני יכול להגיד לך משהו? כן. קודם כל, אתה איש נחמד. תודה. שאתה יכול לעזור לי במשהו? יש לי שאלה שאני לא מצליח לענות עליה. האם אתה בעד לחסן ילדים נגד קורונה? תראה, אין לי ילדים בגילאים האלה, אבל... היו לך. הייתי מחסן. למה? למה הסיכון יותר... יותר מסוכן מאשר לא... ילדים לא חלו בקורונה, אלא הם תסמינים קשים. חולים, היו הרבה בתקופה האחרונה, הרבה ילדים בקלון. מצב קשה? לא קשה, אבל... אז למה לחסן אותם? בשביל שלא ידביקו גם אחרים. בשביל האחרים? כן. הבנתי, אז לחסן את כולם, אתה אומר. כן. מקטן ועד גדול. אבל לא בכוח. לא זה לא בכוח, לא באלימות. ברור. מי שרוצה. כן. אם לא רוצה, הורגים אותו. לא, רק תולים. כי בנט אמר, זה פשע לא להתחסן. ככה בנט אמר. ראש הממשלה אמר, זה פשע לא להתחסן עכשיו. הוא צעיר, הוא ילמד. אמר לא טוב. לא טוב. אתה רומז לי שהוא לא... אתה לא אהבת את המשפט הזה. לא, לא כל כך. מה אתה כן אוהב? את מי אתה כן אוהב? את הבוגרים אתה אוהב. את המנוסים. את המנוסים. מי זה מנוסה? יש אחד. מה שלומך? אני בסדר. מה שמך? שרה. שרה, את בעד החסן ילדים נגד קורונה? כן. למה כן? כי הסיכון הוא יותר גדול ממה שלא לחסן. איזה סיכון? אין להם שום סיכון, הם לא קורא להם כלום. עובדה שעכשיו נדבקו ועוד נדבקים ועוד... נדבקו, יעברו את זה בבית ויבואו. אני בעד חיסון. בעד? כן. טוב, אני מעביר את זה הלאה.
למה לא? אפשר תמונה? אפשר תמונה, קדימה. אבל לפני התמונה אתם אומרים, עכשיו נעבור למעברון שיביא את התוצאה הסופית. מעברון, תגיד מעברון עכשיו. מעברון עכשיו. ומיד אחרי זה תוצאות סופיות ושוקללות. עכשיו הסופיות? עכשיו תוצאות סופיות. הגענו לסיום. תגיד, בדיוק, תגיד, ועכשיו? ועכשיו הסופיות. התוצאות המשוקללות והסופיות. עכשיו התוצאות המשוקללות הסופיות. תודה רבה ולהתראות. תודה רבה ולהתראות. נתראה עוד כמה שניות. תודה רבה, נתראה בעוד כמה שניות. יש! עשה איזה יפה. אתם איתנו ערוץ 20, הנה זה הגיע, התוצאות המשוקללות והסופיות. כאן בירושלים שאלנו אם אתם בעד לחסן ילדים לקורונה. האם זה חשוב? אולי לא צריך, אולי זה מסוכן, אולי זה סיכון. אנשים ענו כך ואחרת, חישבנו, שקללנו, הנה התוצאות הסופיות, והן מדברות בעד עצמם. עצמן 79%, שזה רוב יפה ומוחלט. 79% אומרים שכן, צריך לחסן גם את בני ה-12 עד ה-15 בקורונה, למרות שאין להם תסמינים מיוחדים, למרות זאת למען האוכלוסייה, למען החברה, כן, צריך לחסן גם אותם, לא לפחד. והעם פה, לפחות בירושלים, בעד חיסונים, וגם בעד חיסונים לילדים. זו התוצאה, מחר נהיה עם שאלות חדשות, משאלם חדש, ערוץ 20, יהיו איננו תמיד, תהיו, אל תלכו לשום מקום. להתראות בינתיים, ביי ביי.